שלום וברוכים הבאים לפרק נוסף בסדרת הפודקאסטים של וואן, איפה הם היום? והפעם, הוא היה אחד המגנים היותר טובים שצמחו בכדורגל הישראלי. שיחק בשלל קבוצות, אבל זכור בעיקר מהפועל תל אביב, איתה זכה בגביע כקפטן הקבוצה. יש לו 38 הופעות בנבחרת הלאומית, כולל ניצחון היסטורי על צרפת. הוא הספיק לעבור לא מעט קבוצות בקריירה, ביניהן מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, הפועל חיפה ועוד. אבל שלל פרשיות לאורך השנים שכללו בסיאן ישיבה בכלא, די חיסלו את קריירת הכדורגל של המגן הימני שאיתנו היום, פליקס חלפון. תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם שהזמנתם. תיקון קטן, לא שללי, הסתבכויות, הסתבכות אחת, שהיא גם יותר מדי, אבל הסתבכות. איזה פתיח, מעניין, אבל עשית את זה יפה, ציינת את הכדורגל בהתחלה שזה העיקר, ואני מקווה שזה יזכרו יותר מאשר את הפרשה שהייתה לי. כן, אבל אתה יודע, באמת שאומרים פליקס חלפון, אז זה קצת מתערבב בין זה כדורגל. מבאס אותי, אתה יודע, בן, זה החיים שלנו, זה העם היהודי, נוטה לשכוח את הטוב, נשאר עם 10% רע, אבל נלחמתי בזה כל כך הרבה שנים, היום אני במקום אחר לגמרי כבר הרבה שנים, אני לא מתעסק במה שהיה, ולא באנשים שלתקן אותם. ומי שרוצה להתעסק בפליקס חלפון, מה שקרה לו בעברו, לא היי, או להתעסק בקריירה הספורטיבית, המוזניים, אתה יודע, זה 90% למעלה ו10% למטה. אבל בסופו של דבר, אתה יודע, אנחנו מורכבים גם מההצלחות וגם מהכישלונות שלנו, ואנחנו כאן היום בכדי להכיר את פליקס חלפון קצת יותר לעומק, ואני דווקא הייתי שמח להתחיל מהילדות שלך, פליקס, בתור ילד בבת ים, היית ילד שובב, אני מניח. זה לא מזמן קרה, אתה יודע, הילדות שלי. אני היום, אני אותו חוגג 52, שזה שנת 72. כן, הילדות שלי, תמיד הייתי שובב. שובב, אתה יודע, במונחים של ילד, לא בעייתי, שובב. הייתי בחדרי הלבשה גם שובב, הייתי תמיד אוהב להיות הליצן של החבורה, כי זה האופי שלנו, מזל תלה בקרוב, אני יום הולדת חוגג, וזה המזל שלנו. מתי הכדורגל נכנס לחיים שלך בגיל צעיר? כדורגל, שאני מכיר את עצמי, משחק בשכונות למטה בבת ים, האמת נולדתי בחולון, אבל עברנו לבת ים די מהר בגיל 9, שכן ראה אותי משחק למטה בעמודים. בחולות, וראה משהו קצת מעבר לסעיר. שכן גילה אותך? שכן מהשכונה, ראה אותי, בוא, פליקס, שמו, יש פה במצבה בבת ים, כל השכנים הכי גדולים דרך אגב גדלו במצבה בבת ים, היה שם גבעת עלייה זה היה נקרא. תן לי שמות. מי, כולם, אבוקסיס, אלי כהן, כל השנות ה-80 גדלו בגבעת עלייה בבת ים, זה היה חולות, זה לא, אפילו לא היה דשא. היו פרות שיוצאות לנו באמצע המשחקים, באמצע האימונים. אני היה לי ספרינט נדיר, רק בגלל שפחדתי מהפרות וברחתי. תדע לך, פיתחתי את הכוח המתפרץ שלי שם, אבל תדע לך, וזה אמיתי. היום הילדים, אם לא קבלים סינתטי, ההורים כועסים. היום אני מחזיק מועדון גדול, ברוך השם, אבל אני אומר, גדלנו על חולות, ושם הכישרונות הכי גדולים יצאו. יש משהו בלשחק בחולות, או אתה יודע, כמו עם הכדורי סמרטוט בברזיל, שאחר כך שאתה עובר לדשא. זוכרת הכדור שנפתח התפרים, יוצא לנו... ודאי, ודאי, הבלון כזה. כן, הפנימית הייתה יוצאת, היינו תופרים ולא מוכרים, תשמע, זה הילדות, היינו משחקים, זה הילדות האמיתית. הצלחת להתבלט מעל שאר החברים שלך? כן, אז זה בדיוק, לקח אותי אותו בחור שהיה שכן שלי, אני ונימני, אני לא אשכח, ואמר לי, תשמע, גבעת עלייה זה שתי תחנות אוטובוס מפה, הרי מי היה לוקח אותי? באתי להורים שלי, סיפרתי להם שאני רוצה כדורגל, כמעט הרגו אותי, מה זה כדורגל? אתה תהיה מדען, אתה תהיה פרופסור. לא הייתי רחוק מזה, בשנה התשיעית כבר הבנתי שאני לא אהיה פרופסור, אז כן, הלכתי לשם, והלכתי איתו שהוא כבר היה שם, אז הוא אמר לי, בוא, אתה נראה לי בולט בכדורגל 9. ולא היה כמו היום שביעיות, תשיעות, 11 על 11, מגרש גדול, כולם קטנים, מי שיותר מהיר יותר זה בולט. ולא אשכח, באתי ליום גשום דווקא בזמן של מגרש חולות, היה בוץ, ואני השתוללתי, התלהפתי, אחרי רבע שעה, נשבע לך רבע שעה, בא לי המאמן, בוא רגע, מאיפה אתה? הכתבי לי שתי תמונות, תעודת זהות, התקבלת. ככה זה היה, משה קישלס, אני אפילו זוכר שהוא עבד בבזק המאמן, ושם זה התחיל, ואז באתי לאמא שלי, אמרתי לה, אני רוצה ללכת לכדורגל, כמו שאמרתי, לא התלהבה כל כך, אתה צריכה לשאול את אבא, והאחי הגדול היה מחליט. אבל זה כול החוג באותה תקופה, נכון? אתה ילד בגיל תשע? לא היה חוגים בתקופה שלנו, זה לא היה חוגים בבית ספר, כדורגל, זה ממש כדורגל, אתה יודע, זה כל אחד יודע מה זה הפועל תל אביב במיוחד, ונלחמתי, ואתה יודע, ובכיתי, וכן, ולא, בסוף לא היה ברירה, הלכתי בלי שהיא תדע. הלכתי לאימון פעם, פעמיים, בלי להגיד להורים. ואז התקבלתי, כמו שאמרתי לך, ואז לא היה לה ברירה. ותודה לאל, והעקשנות שלי, שמה
פרחתי וצמחתי מגיל 9. הייתי בפועל תל אביב, סימנו אותי מגיל 12, כבר הייתי בנבחרות. הייתי בנבחרת הגוזלים, זה היה גיגי כהן, הוותיקים איתנו מכירים. לא שאני ותיק, אלה הוותיקים מכירים, אני צעיר ונפשי וברוחי. ההורים שלך במקביל מעקלים את הרעיון שאתה כדורגלן מוכשר. כן, ופספסו טייס או פרופסור, וישלימו עם זה שאני אהיה שחקן כדורגל. אף אחד לא ידע מה זה השחקן כדורגל, בוא. אנחנו רצינו רק, אתה יודע, לרוץ אחרי כדור, אבל זה התפתח משם. ושם באמת זיהו את הפוטנציאל שלי, את הכישרון שלי. ובאיזה גיל אתה מבין שזה העתיד שלך, ואתה הולך להיות כדורגלן מקצועני? בגיל צעיר אתה עדיין לא יודע, אתה מובל על ידי מאמנים, נהלים מקצועיים שם כמובן, שכבר מסמנים אותך, יש אימוני השערה כאלה, אתה יודע, שמשאירים אותך תמיד להישאר עם הטובים של המחלקה, ואני מזהה שיש משהו. קודם כל, מבחינה גופנית, הייתי מאוד מהיר, מאוד כושר גופני, וזה היכולות שלי היו, ואז הייתי בולט, תמיד. תמיד, אתה יודע, קטע שכל פעם היו מסתכלים עליי משחק, או זה, מסתכלים על הארבע הראשי שלי, זה על הרגליים, ואומרים, וואו, איך הוא בנוי. ומגיל 12-13 הוזמנתי לנבחרת, הבולטים ביותר הוזמנו לנבחרת, ומשם הכל מתגלגל. שם הדברים התחילו להתפתח. כן. ומתי מגיע הרגע שאתה בעצם קופץ לבוגרים, שנת 89? 89, עוד דרך אגב, הייתי בולט בגיל 16, בנערים א', הפועל תל אביב בזמנו היה את הבלגן של הפועל תל אביב בהסתדרות, אם אתה זוכר שאלי כהן היה שובר את הזכוכיות שם יום ראשון שלישי כזה, היה תמיד בלגן עם הפועל בוגרים, אז הם ירדו ליגה, אתה זוכר בשנה שהם ירדו ליגה? שנה ראשונה שלך בעצם שאתה עולה לבוגרים? עוד לא הגעתי לשלב שעליתי לבוגרים, זה היה גיל נערים א', סיימתי גיל נערים א' דרך אגב, ואז היה השבטה של הבוגרים. של הפועל תל אביב, אני מדבר איתך שנות ה-80 שזה היה כוכבים, משה סיני, אלי כהן, רמי הרמה, שמות שאני רק בפוסטרים הייתי רואה אותם, ואז הם החליטו שהם לא מגיעים למשחק בחולון, זה יום גשום גם, אני הולך לי עם גשם, כמו שאתה מבין אני הולך הרבה מטריה, אבל בגדול כן, היה יום גשום והזמינו את הנוער, כאילו הייתי נערים, תמיד הייתי קופת שנתון מעל, הייתי נערים, הייתי משחק בנוער, ואז הזמינו את הנערים, אני באבוקסיס, היינו אבוקסיס שנה מעליי, שחק כבר בנוער, אני מהנערים הקפיצו אותי, והיה לנו רצה שם, שאתה יודע, זה הצ'אנס שלנו, ושם נתתי משחק גדול, בגיל 16 וחצי, סימנו אותי, וזהו, משם התבלטתי, וראו בבוגרים שיש שחקן, תמיד במחלקה מדברים מהכישרונות שיש, ומשם סימנו אותי, ואחרי זה עליתי לנוער, לא המשכתי הבוגרים כמובן, כי הגיל נוער, והאליפות האחרונה של הנוער של הפועל תל אביב, זה האליפות שלנו, שתבין, כמה שנים הנוער של הפועל תל אביב לא לקחו אליפות, וגם גביע, לקחנו דאבל באותה שנה של הפועל תל אביב, אני מדבר איתכם עם השנתונים של ברקוביץ' ויניב כהן, טראגן בחיפה ורביבו, אמסלם, ואצלנו זה אני ועוד אחד בנוני, ולא היה לנו, אף אחד לא הגיע לבוגרים אצלנו. אתה שיחקת בעמדת המגן הימני? תמיד מגן, זה הקטע שלא מצאו לי את התפקיד מגן, אני נולדתי בתור מגן, זאת אומרת מגיל 9 הציבו אותי בתור מגן ואמרו לי זה התפקיד שלך. אז מתי בעצם הגיע המעבר שלך לבוגרים? זהו, זה השנה האחרונה שגיליתי, גילו שאני כישרון כאילו במשחק הזה, וכבר תמיד בגיל 16 וחצי הייתי מתאמן עם הבוגרים ומשחק בנוער, כי הייתי מחזק בגיל 18, בוא נגיד 89, כמו שאמרת, משה סינה מונה למנג'ר, הפועל תל אביב, אליל גדול בשבילי נהיה מנג'ר, ואני עליתי לבוגרים. אתה עולה לבוגרים, ובעונה הזו הפועל תל אביב יורדת ליגה. כן, אני לא. מה השונה בבוגרים בעצם? הם ירדו ליגה, הם חזרו לליגה טל, אני עליתי, לא שיחקתי בליגה לאומית, אז זה היה ליגה לאומית או ארצית, אני לא זוכר. ולא, ואני עליתי רק בליגת על. שמשה סיני חזר, הוא היה בשנה עם נהודה, אם אתה זוכר, הם לקחו אליפות שם, שמשה סיני לקח אליפות, הוא חזר להפועל תל אביב עם הסכם חסר תקדים, ששר היה חתום על החוזה של משה סיני. אי אפשר להזיז אותו, שיהיה בריא. איך הוא הביא את זה? והוא המנג'ר שחקן. ואני בתור פליקס חלפון מבת ים, צריך לשחק עם משה סיני עכשיו, אתה יודע, זה לא, אתה רועד בגוף. ומה המעמד שלך בחיים באותו זמן? אתה כבר נהיה מפורסם יותר? כן, יותר, עוד לא, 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 עוד לא, אתה ממש צעיר, התחילו להכיר אותי כמובן, עדיין לא פרסום חזק, הייתי נבחרות הנוער, נבחרת הנערים, שיחקנו באוסטרליה, הייתי, אתה יודע, תמיד גם בנבחרות קפצנו, אני ברקוביץ' ורביבו באולימפית כבר בגיל נערים. ומאוד חשוב לשאול אותך, איך המשמעת שלך באותה תקופה? ברזל. כן, מפוקס בכדורגל? רק כדורגל, תמיד הייתי רק כדורגל, אבל אמרתי לך, הייתי שובב, תמיד אני גם לא הייתי אוהב שאומרים לי מה לעשות, אתה יודע, להכתיב לי, ומשמעת היה, לא. משמעת ברזל ולא אוהב שמכתיבים לי. משמעת ברזל במשמעת המקצועית שלי, אבל גם למאמנים, תשמע, אני יכול להיות שובב ומצחיק וסבבה. אבל הוא ישן בזמן ואוכל אוכל. לא יוצא בילויים, עד היום, תודה, לא מעשן סיגריות, לא את הדברים האלה, שמרתי על ה... אז היום, אם אתה בתור פליקס חלפון יכול לפנות לפליקס הצעיר בתחילת הקריירה,
אין לך יותר מדי מה לכוון אותו, כי אתה אומר הוא התנהל כמו שצריך. בן, נשמה, אני עשיתי את כל הדרך הכי טובה בעולם להיות שחקן כדורגל. ועובדה גם שהגעתי להיות שחקן נבחרת ישראל. לא הגעתי להיות עוד שחקן בקבוצה. אין ספק. הייתי קפטן הפועל תל אביב, ועשיתי את הדרך הכי נכונה בעולם מבחינתי. הייתי באמת משקיע, תמיד מאמני כושר, היו אוהבים אותי בקבוצה. כי אני הייתי בין הראשונים שעושה ועובד. זה שאני מצחיק וסבבה, אצלנו, אתה יודע, לפעמים מרימים גבה, לא אוהבים, אבל תלך לכל קבוצה באירופה היום, אתה תראה את הצחוקים האלה, אבל הם יודעים להתפקס, אתה יודע, במטרה. ושם כבר הבנתי שאני הולך להיות שחקן נבחרת. תמיד הייתי בנבחרת. אמרתי לך, מגיל 13-14 ותמיד, ברצף, בוגרת גם שם, נוער, אולימפית ובוגרים. בוגרים החלפתי את אבי כהן, זה בזמנו, ירושלמי, הקפטן שהיה, זה גם סיפור בפני עצמו. שום חבדה, בבקשה. שום, בדיוק, חשוב לי שלא תשכח. יכולים להישאר, איך החלפת את אבי כהן? אני אשכח מזה בטוח. איך אתה יודע את השאלה הזאת? בוא נה, אתה תשמע בן, כל הכבוד, עשית שיעורי בית. תשמע, גם אתה מקצוען. ברור. אתה מוציא אותי מפוקוס, אבל איפה היינו? בוא ספר לי, זומנת לנבחרת, החלפת את המגן. לא, אז על אבי כהן אתה מדבר? אז בנבחרת, אז היינו בנבחרת האולימפית, היינו קבוצה מאוד טובה, עם ברקוביץ' רביבו, אתה זוכר. היינו עולים גם לבוגרים מדי פעם, אבל אבי כהן, הירושלמי, אבל הוא שחק במכבי, הקפטן. כמה גולים הוא היה שם? כמו חלוץ, זה לא היה מגן אמיתי. לא הבנתי שהוא מגן בכלל. אבל הוא לא מגן, בן, זה לא היה מגן סגירה אלכסונית, המגן השמאלי עם קו של ארבע להגיע ולתת גול, זה לא בסדר, אבל לא משנה, לא ניקח את מה שהוא עשה, הוא עשה הרבה דברים. אבל הוא היה דומיננטי בנבחרת, היה קפטן, מגן מצוין. נסענו לאוסטריה, למשחק, אם אתה זוכר את המשחק שהבוגרים קיבלו חמש, עם יעקב הלל שהתבלבל בתרגומים, ולא תזכור את זה, אבל לא משנה. אז באולימפית אנחנו ניצחנו חמש, עשינו הצגה ואני הייתי המצטיין במגרש, וזה טיסה שאנחנו טסים למשחקים האלה, שתי הנבחרות ביחד, האולימפית והבוגרים באלעל, טסים, עושים את המשחק וחוזרים ביחד. ואז אחרי המשחק הזה היה בלגן, אבי כהן יצא במחצית. הוא היה חלש מאוד, הוציא אותו מחסית, ואני נתתי משחק גדול, עולים למטוס, חזרה לארץ, עיתון ידיעות אחרונות מחולק תמיד במטוס, ואז אני יושב, איפה יצא המזל שלי לשבת? ליד אבי כהן? אבי כהן ואלון חזן, אנחנו שם אותו כיסא אחד ליד השני, ומדברים, ופתאום פותחים את העיתון, כותרת בעיתון, פליקס חלפון יחליף את אבי כהן מנבחרת ישראל. ואני ליד אבי, עכשיו לך תראה פנים לאבי, הוא קורא את העיתון, יאב. שלמה, איפה שלמה? חיפש את שלמה במטוס, ואני פה, אני מרגיע אותו, ואני בלב מבסוט, אלוהים, אני אומר, זה הצ'אנט של החיים שלי. והנה, זה הסיפור, איך הסיפור? אמיתי, הייתי בן. ככה גיליתם את זה, לא אמר לך מילה שלמה? לא אמרו לי כלום, לא הכינו אותי, לא, דרך העיתון. כותרת, טוב, המאמנים היו הולכים לעיתונאים, יותר חשוב. ואז הכותרת הזאת נתנה לי להרגיש שזהו, אני הולך להיות שחקן בוגרים. אתה יודע, איזה כיף בנסיעה, ראיתי אותו עצוב, מה לעשות, אלה החיים, מי שיש יום אסל, יום באסל. והייתי מאושר, כמו שלא הייתי מאושר בחיים. וזה המהלך שהחלפתי את אבי כהן, והופעה ראשונה בולגריה, סטויצ'קוב, שכמו ברמה של מסי, הייתי צריך לשמור על סטויצ'קוב פתאום. אתה זוכר את פליקס חלפון מגבעת עלייה עם החולות והפרה? פתאום אני שומר על סטויצ'קוב, שחקן ברצלונה. וזה היה צ'אנס, אתה יודע, תמיד הייתי יודע לקחת את הצ'אנסים שנותנים לי בן, תמיד. אני יודעים לי גם מפציעות, תמיד שאני מקטינים אותי או דורכים עליי, אני יודע לצאת משם. אבל? תודה לאל. נבחרת ישראל, היה לך אין ספק הצלחות, גם יש שם את הניצחון על נבחרת צרפת שהיית חלק ממנו, הניצחון ההיסטורי. 3-2. זה היה אגב המשחק הכי גדול ששותפת בו. הכי גדול, כן. הכי גדול. לדעתי הכי גדול. אומרים שהוא הכי גדול שהיה בכדורגל הישראלי, אתה יודע, זה באוסטריה בארץ. יש לך עוד הישג בנבחרת. לא, עזוב את השוודית. איך ידעתי שאתה... זה אחד מאחד היה לי, זה לא כזה קשה. קודם כל בוא נשים את העובדות. הייתי צעיר, הייתי רווק, לא הייתי נשוי, לא עשיתי דברים שאסור, כן? למי שלא מכיר את הסיפור, אתה יודע, יש הרבה שלא מכירים את הסיפור. כן, זה כמו שלא מכירים שהייתי בבית סוהר, זה אותו דבר, לא? במדינה אוהבים לשמוע, כן. את הדברים האלה יזכרו תמיד, אתה יודע. השוודית זה היה קטע סיפור מגניב כזה, סבבה. כי קודם כל השוודית. מה קרה? איך זה התחיל? היינו בנבחרת במלון, אתה יודע, מן הסתם, כמה ימים לפני משחק, אתה הולך לעיר, עושה קניות, הכרתי אותה באחת החנויות. מוקדמות, מונדיאל 94. כן, מוקדמות. זה משחק מקדים. אתה בא, אתה רוצה גם, אתה יודע, מן הסתם אנחנו צעירים עם הורמונים, מחפשים, אתה יודע, את העניינים. הכרתי אותה באיזה חנות, לא משנה מה. מאון לאון, האנגלית שלי לא איי-איי-איי, אבל מה שאני צריך אני יודע, נאמבר, ממבר, כל הדברים האלה. נאמבר, ממבר, מגיים, פוטבול, פוטבול, בסקטבול, הכל טוב. טייק דה פון, גיב מי דה פון. יפה האנגלית? יופי, שוטפת. ואז החלפנו טלפונים, וואלה, לא ידעתי מה, הגעתי למלון, התקשרה אליהם, באותו יום של המשחק.
אמרתי, תקשיבי, אני הולך, עכשיו אתה כבר עזוב, לא ידעתי את המשפטים האלה, לא זוכר מי היה לידי, תרגם לי, ואז אמרתי לה, שיגיד לה שתבוא למשחק, עכשיו לא ידעתי שהיא תבוא באמת, נגמר המשחק, קיבלנו בראש, הייתי חייב לתת בראש, סתם. יש לנו את הכותרת. סתם, כן, לא, סתם, אבל, ואז אמרתי, בונה, היא הפתיעה, התקשרה, אמרתי לתבוא, היא באה, אחרי המשחק, אני רואה אותה בתוך החדר הלבשה, כי אני רואה לזה קשרים, משהו בתוך החדר הלבשה. אחרי המשחק, לא באמצע המשחק, לא במחצית. לא, לא, עזוב את המחצית, זה סיפור הזוי, זה שלשין, המלשין שם, כנראה לא דייק. צריכים להעיף אותו את החוץ, לא, אין מידע ממנו אמין. חייב. בקיצור, זה לא היה במחצית, היה בסוף המשחק, אני ראיתי אותה, חיכיתי שכולם ילכו לאוטובוס, נשאר, לדעתי, מי שפתח את הדלת האחרון, אני יודע מי, אני לא רוצה להגיד, ראה אותי בחדר הלבשה, אחרון, נכנס לאוטובוס, חיכיתי שכולם יעלו את הזה, את הביגוד לאוטובוס, נשארתי אחרון, והיא באה לחדר. ומה, ישבתם על טקטיקה ומה היה במשחק? הלכתי לשיטה התקפית, אמרתי לה, אני הולך רק התקפי, והיה מה שהיה, וזה היה בסוף המשחק, והיה סבבה. החברים מחכים לך באוטובוס באותו זמן? אני מהיר בקטע הזה, אז הם לא חיכו הרבה. ותמיד היית מהיר, עוד מילדות, הכי מהיר. כן, אז זהו, זה הסיפור בקצרה, זה לא היה במחצית, כי אם זה היה במחצית, זה היה בושה וחרפה, אני יכול בכמה שניות, אבל זה היה בסוף הזה, היה כיף. אתה רואה, לפחות מדברים על זה אחרי כמה, 30 שנה בערך? לא, זה סיפור מצחיק, אבל אני מניח שבאותו... לא ידעו על זה. לא ידעו, זה פורסם רק אחרי, אבל איך זה משתלב עם המקצוענות שאמרת מקודם, שתמיד היית מקצוען? אז עוד פעם, זה לא הפריע לאף אחד. במשחק, הראש שלך היה במשחק כל הזמן? בסוף המשחק נשמה. אבל לפני המשחק אתה חושב, בזמן... לא חשבתי עליה בכלל, לא ידעתי שהיא תבוא. לא חשבתי על זה. אבל בוא, אם אתה מקבל את הקטע המקצועי, בוא נשאל את כל השחקנים הנבחרת, אם היו בסיטואציה אז, ידעו שננצח. אתה יודע שמה אמרנו? הלכנו לקניות. לפני המשחק הזה גם לא היה... וקיבלנו בראש, זה לא, זה כל מה שקרה אחרי, עוד הפעם, אני לא אומר לך שאם אני היום המאמן ויש שחקן שעושה את זה, אני מתבאס. ואם זה היה מפורסם באותה תקופה, בכלל זה יכול לגמור אותך. כן, כן, אין ספק, אתה יודע, זה שלמה שרף, הוא לא איש הכי פשוט בארץ, הוא בן אדם מאוד קשה, והוא עשה לי קטע גם מאוד מאוד מסריח במהלך הקריירה שלי בנבחרת, היה זה קטע של משחק ידידות בארצות הברית, בדיוק אני הייתי אמור להתחתן. ואני לא אשכח את זה, היה משחק ידידות, צ'ופר נתנו לנו, משחק בארצות הברית, אתה יודע, כיף, אתה נוסע עם האישה, והיה לנו משחק, אם אני לא טועה, אתה יודע, זיכרון שלי זה לא היה, אבל היה לנו איזה משחק עם פולין, או לא משנה מה, הפסדנו, והיינו אמורים לשחק עם שלושה בלמים, לא משנה, הוא עלה עם שיטה של ארבע, אני מספר לך הקדמה. ואז היה כותרת בעיתון, תמיד הייתי נותן רעיונות, וכתבים אוהבים אותי, כי אני נותן כותרת, ואז אני בועטים לי בראש, אבל זה בסדר. הייתי נותן כותרת, לא משנה מה אמרתי, ואז אמרתי, שלמה שרף עשה טעות שעלינו עם, לא עלינו עם שלושה בלמים. בסדר, כותרת. עכשיו, לפני שהכותרת יצא, היה את המשחק בארצות הברית. אלון מזרחי ואשתו, בזמן עוברת, היינו חברים מאוד טובים, יוצאים זוגות, ואז היה לי זה משהו לעשות, אז אמרתי לברד ואלון, תיקחו את אשתי איתכם לארצות הברית, יתחכה שם, אני אבוא. שלמה שרף ראה את הכותרת, הם כבר טסו לארצות הברית, ראה את הכותרת, ישאר אותי עם הנבחרת, ואשתי כבר בארצות הברית. ביקשתי ממנו שזה משחק ידידות, סלח לי הפעם, בוא נראה, אשתי שם, בוכה לי בטלפון, לא רוצה, העיף אותי מהנבחרת, ישאר אותי יותר נכון, וארצות הברית אשתי עשתה עם אלון, הנה אתה, ואני נשארתי פה, גבעת עלייה. וסלחת לו על זה לימים? היו דברים ש... אתה יודע, יש דברים שאני לא סולח, אבל זה אני סולחתי לו. על זה אתה סולח. טוב, היינו בנבחרת, בוא נחזור שנייה להפועל תל אביב לקדנציה הראשונה. כמו שכתבת לא קשור, אתה יודע, אתה, כל שאלה שיש לך פה, אנחנו הולכים מארבע שאלות אחרות. מה אמרתי לך, תכין את עצמך, בן, אני יודע מה אני אומר לך, קדימה. בכל זאת, אני צריך את כל הפרשיות פה מולי. עוד פעם אתה אומר לי הפרשיות? זה סיפורים. פרשייה זה אחת הייתה. אוקיי, אנחנו עוד שנייה נגמר. בוא נתקן. הפועל תל אביב, קדנציה ראשונה, איך נגמרת בעצם? למה אתה עוזב לראשון? לא, הקדנציה הראשונה שאני עוזב זה למכבי, היריבה העירונית. תשמע, לפי הוויקיפדיה שלך אתה עובר לראשון. על מה אתה מדבר? אתה מדבר, זה בשנת 93, 94, הייתי, כן, כן, נכון. אז אל תטיפו את המאזינים, גיבשת את כל ההיסטוריה. אני מצטער, נשמה, איזה מעברים חדים יש לי פה. תראה כמה קבוצות, תומי בן סער. יש לי נגיעה בכל מקום, שיהנו מכל דבר ממני, אז אני צריך להיות בכל קבוצה. אז למה לא עכשיו בראשון? זה עכשיו אני נזכר, זה אלי כהן השריף, עכשיו אני שואל בראשון. זה סיפור גם מדהים. אמרתי לך, אתה צריך כמה רעיונות איתי, כי עכשיו אני נזכר, זה סיפור מאוד מעניין. משה סיניה, כמו שאמרתי לך, בא להפועל כמנג'ר, והייתי מאוד דומה. מיננתי בהפועל. הוא היה קפטן מנג'ר ואני הייתי שחקן נוער, אבל עם הזמן כבר התפתח ואני נהייתי קפטן דומיננטי, והייתי מוני הראל, מוני הראל היה יושב ראש. ועכשיו נגמר שנה, אני צריך לשבת איתם על חוזה.
עשיתי איתם חוזה לשלוש שנים לדירה, בראשון. דירה, אני אמור להתחתן. דירה. זה החוזה... חוזה עתידי. בהפועל תל אביב, תקשיב טוב, אה? אתה משלב ידיים, זה מעניין אותך, יופי. בגדול, עשיתי הסכם, לא חתום, סיכמנו מוני הראל במשרד, אני נהוג אצלי, אני בן אדם עם כבוד ועם מילה. ברגע שאתה מספר, גם היום, יש לי חוזים מאמנים, אפילו אני לוחץ יד מבחינתי זה מילה, למרות שאצלנו מקום מסודר. סגרתי אותו שלוש שנים דירה, אנחנו צריכים רק לבוא למשרד לסגור את זה. סתם להבין, אתה לא מקבל כסף? דירה אתה מקבל? דירה ומשכורת, אתה יודע, ברור שיש את המשכורת, אני לא אכנס לך לכל הפרטים עכשיו, את כל החוזה. מעניין, בכל. מה, אתה רואה חשבון? חוזה שיעור דירה. מה, אתה רואה צמאס? לא הבנתי, עכשיו אנחנו מדברים על החוזה, אתה מדבר איתי עכשיו על הנקודות. בגדול, לא, כי הגדול זה הדירה, לא הבנת? ואז תבין את הסיפור תכף. אוקיי. מעניין אותך. ואז רצה השם, הגורל, יצא לנו משחק דרבי, יום לפני יש לנו בגבעת עלייה שסיפרתי לך, לא יודע איזה בעיה בדשא בבלומפיד, נתנו לנו משחק נגד הנוער, משחק אימון. באתי לרוץ, אחד השחקנים מהנוער, צחי זנתי, של בימים הוא גם הגיע לבוגרים, עשה גליץ', יום פשוט, דפק לי את הקרסול, שברתי את הרגל. נודע שיש לי שבר, יום למחרת, החוזה כמו שאמרתי לך, לא חתום. שברתי את הרגל, מן הראוי, הנהלה שמחזיקה משחקן, מועדון, קפטן, תבואו, תכבדו את ההסכם, שנה אני חוזר, פחות משנה. התנערו מההסכם. מה אמרו לך, תשמע, לא דירה, אולי חדר. לא דיברנו על דירה, בוא נראה, אולי צריף. אולי מקלט. בוא נראה, תחזור לעצמך, איך נסגור איתך, בוא נראה. קיצור, התנערו, אני כבר התחייבתי, נתתי מקדמה בדירה בראשון, לא אשכח את זה בחיים שלי. ואז אדון משה סיני כמנג'ר ומוני הראל התנערו ממני. ולא רק שהתנערו ממני, סיפרו לכל הקבוצות באזור שפליקס חלפון גמר קריירה. אני נשבע לך ככה. כל קבוצה שהסוכן שלי בזמנו דן חי היה, הציע, פליקס לא יכול לשחק כדורגל יותר, הוא גמר קריירה, גמר קריירה. היחיד שיאמין בי, אני נשבע לך, זה באלי כהן השריף, אלי כהן, שבזמנו היה בראשון. שאמר, אתה יודע מה? בוא נותן לך צ'אנס. היה לי אוטו, אתה יודע, זה היה כבר תקופה שהייתי בחוץ עם השבר, קניתי אוטו פתוח, אתה יודע, אמרתי לך, אני אוהב את החיים. אמר לי, תשמע, תשמע, אתה רוצה לבוא לראשון? תמכור את האוטו הזה, פונטיאקס סמברד, קבריולט, בת ים, ילד, קונה, משתולל. אמר לי, תמכור, אני לוקח אותך לראשון, בוא תיתן עונה. זו העונה שעברתי לראשון. למה היה חשוב לו שתמכור את האוטו? אתה יודע, פה זה רוצה שאני ארד לקרקע, באמת שהראש לי כמו שאתה אומר שיהיה בכדורגל, כנראה ברח לי, ואז אמרתי, אתה יודע מה, הפועל ככה דיבור עליי, אני חייב לחזור לעצמי, וחזרתי בטירוף, ואותה עונה, ראשון בליגת על, עם שבית אלי מלך, ירום צ'וק, שגם היה זר אחד הטובים בארץ, עשינו עונה גדולה, ודרך אגב, מראשון, קבוצה קטנה, הגעתי לנבחרת חזרה. הזמינו אותי לנבחרת ושם חזרתי, ומראשון לקח אותי אברהם גרנט להפועל חיפה. להפועל חיפה, נתת עונה ואז אתה... נתתי עונה מצוינת, רק לא הגענו לאירופה, אברהם אומר שעד עכשיו אני אשם, שהוא לא קיבל מענק בפלי אוף, כי החמצתי פנדל ולא נכנסנו למענק של גביע אירופה. יפה, הוא מאשים אותך וג'ון פרי. כן, הוא התקשר אליי לפני שבוע, הוא רוצה כמה לירות, אבל אנחנו נסתדר. אתה במעמד טוב, אתה יודע, פנדליסט, ג'ון טרי גם דפק אותו עם פנדל. פליקס חלפון דפק אותו, אז אני בבית טוב. כן, אז עברתי להפועל חיפה, עשינו עונה די טובה, הייתי בנבחרת אז אם אתה זוכר. ואז אתה חוזר? אני חוזר, הפועל תל אביב. מי החזיר אותך? אם אני לא טועה, זה היה שם משה סיני. מי הבעלים באותה תקופה? זה כבר תאומים? לא, לא, לא תאומים, אני צריך להיזכר. תאומים, אתה עזרת לו להיכנס? ברור, אני כיוונתי, לא רק עזרתי, ואני מוכן להעיד ולהעלות לשידור כל בן אדם, מוטי אורנשטיין, מושיק תאומים לא היה קשור. הוא כאוהד הפועל, גיטם, משרד פרסום, באו הרוכשים החדשים, ורצו לרכוש את הפועל. בזמן שאתה שחקן הפועל תל אביב בקדנציה השנייה. כן, קדנציה השנייה, שהיה בלגן עם משה סיני, אני אישית גם איתו, ועוד הפעם, אתה יודע, לא מסתדר, ואז היו צריכים לצאת מהחוזה של משה סיני, זה לא פשוט, זה היה חוזה ארוך דבר, ועם המון המון כסף. קיצור, הגיע למסקנה שמשה הלך, ולדעתי הגיעו הרוכשים, ומוטי אורנשטיין הגיע, אוהד מכבי תל אביב שרוף דרך אגב, ורפי אגיב, שני האנשים שהם חולי מכבי תל אביב, אנשי הנהלה של מכבי תל אביב, שאני עזבתי אז למכבי, אז אמרתי לקהל, תגידו, אתם יודעים מי יושבים לכם פה במערכת? אוהדי מכבי הכי שרופים בארץ, למה אתם לא מדברים? כי הם נותנים כסף, נכון? אבל זה האינטרס של כולם. ומוטי אורנשטיין שנכנס, הגיע אליי ואמר לי, פליקס, תקשיב, אנחנו באים למערכת שאנחנו לא מכירים, אתה פה הדומיננטי, אתה פה הקפטן, אתה הדמות הכי חזקה בפועל, אין לנו שחקני בית, בוא תגיד לנו, אני אשבע לך הכל, בניתי איתם את הכל, הבאנו, התייעצתי איזה מאמן להביא, אתה מאמין? ואמרתי לו, תשמע, את זה אני לא רוצה להתערב, זה שיקול שכם, אבל בוא,
סבית אלי כהן, אני לא רוצה להתערב. אבל הביאו את אלי... מערכת יחסים מאוד טובה עם הבעלים. הכי קרובה שיש, אני אומר לך. אמרו לי הסכם, מה שאתה רוצה תחתום, לשנתיים, אני ושלום תקווה היינו מחוזה הכי גדול שם. לא נעים לי להגיד את הסכום של שלום, אבל הייתי כמו עם שלום. שלום תקווה זה אחד השחקנים הכי גדולים שהיו. ואני והוא חתמנו חוזה לשנתיים איתם, בסכום הכי גבוה שהייתי בהפועל תל אביב, סכום באמת ש... וככה היה, והם הביאו את אלי כהן, ובנינו את המערכת, והכל היה טוב ויפה. עד ש? עד ששנה ראשונה, אתה יודע, עוד הפעם היה לי פציעות, בטן, לא משנה, אליפות עם בית שען, אם אתה זוכר, עם הסורחים. אחרי גם את הסיפור שהקצת אז את... שהנכון, שחגקת גול, עלית ליציע וקשרת הסורחים. לא זוכר כבר, אולי אתם זוכרים. יכול להיות, כי אני הייתי, הרוב הנעליים שלי היו בלי סורחים, אני חושב, אבל יכול להיות, שמה להקוץ, אני אומר בריש גלי. הם לקחו לי 50 אלף דולר מענק אליפות, אתה יודע. כן. מענק אליפות שלי 50 אלף דולר נטו אז. אני נשבע לך, ככה זה היה. כבר חגגנו את האליפות בחדר הלבשה. אני מקווה שלא שילמת עם ה-50 אלף דולר אלה. או קניתי עם המכונות שתייה, הסתבכתי. אתה אומר לי פה, הם חייבים לי בית שען, יש להם חלק בכישלון שלי בעסקים. אבל... אנחנו עוד שנייה נגיע ל... לא, אתה אל תתעסק הרבה בזה. אני קורא בסיפורים המעניינים. חכה לי, יש לי עוד מלא סיפורים, רק אתה צריך לפקס אותי, כי זה הרבה דברים שהשתנו לי עם השנים. אז אני רוצה להבין על היחסים שלך דווקא, עם מושיק תאומים. מושיק תאומים מבחינתי נדוש, ובן אדם שמבחינתי הוא מחוק, הוא בן אדם, והנה אני אומר לך את זה, ואני מוכן להגיד לו את זה בפנים, בן אדם רע, בן אדם מגעיל, כי זה בן אדם שאני הייתי בהפועל תל אביב, שהוא ביקש את העזרה שלי, שאני ביקשתי את העזרה, הוא סגר לי את הדלת בפנים, מתי הייתי צריך אותו? שהיה לי קשה, שאף אחד לא רצה לקבל אותי, חשבו שזה אני עבריין, ואז הוא התחיל לתת פתגמים ואמרות מסוימות שאני אסור לגעת בי ודברים כאלה. אני הייתי עמום בגישה שלו, כי מי שקיבל אותי זה אנשים שבכלל לא הייתי במערכת אצלהם. כמו דוד ביטן, שהיה חבר בראשון בזמן היושב ראש, אבי פיטוסי, רמת השרון, ליאור סילוק. הם לא הכירו אותי, מאיר הדד, אנשים שבכלל לא הייתי במערכת. דווקא משה תאומי, הבן אדם שפתח. סגר לי את הדלת, כן, זה שאמרתי לו בוא, ועוד הפועל, ואחד שגדל בהפועל, קטסטרופה אחת גדולה, בן אדם הזה מבחינתי. אבל הוא כבר מבחינתי נדוש, אני לא רוצה לדבר עליו הרבה. הפועל תל אביב, רגע לפני שאנחנו מסיימים את התקופה הזו, יש לך גם ענפת גביע שם, אחת הזכורות אגב. אני זוכר בתור ילד, היינו מחכים את הענפה שלך. לא רק כולם, הרי מהענפה הזאת, תמיד היינו מקבלים את הגביע מהנשיא ומרימים. אז מה, איך זה, מה הטכניקה של הענפה? קודם כל 10 שנים לא לקחו תואר הפועל תל אביב, ואז אחרי הסרוכים, אתה זוכר עם הסרוכים שסיפרנו עם בית שען, היה השנה הזאת, עוד פעם, מי השנתיים המאמן? אלי כהן השריף. כל ההצלחות הכי גדולות שלי זה עם אלי כהן, אחד המאמנים הכי גדולים שהיו בכדורגל. וגם האנשים הטובים שהיו בכדורגל, הוא אחד שכן פתח לי דלת וכן בא לבקר אותי שכולם ברחו. דרך אגב, זה חשוב היה... תמיד עזרת שהיית למטה. תמיד, וגם שהייתי בחופש מבית צוהר, לא פחד לבוא לבקר אותי, שלא יתפס לו התדמית, שאולי הוא בא לאיזה עבריין, לא, הוא הכיר את האופי שלי. זה נושא אחר. אבל זה אחרי בית שען, היה קטע שלא לקחנו תואר 10 שנים, והגביע הזה הגענו לגמר, ובדיוק הייתי אמור להתחתן, באותו יום אני ביוסי אבוקסיס, אתה יודע, בגמר, מי שלוקח גביע הולך עם הגביע לחתונה. וכן, זה היה שמחה בשבילי, ואני לא אשכח את התמונה, אתה תראה, רוב התמונות שלי שאני מניף את הגביע, זה יצא לי ספונטני, כל הקהל של הפועל היה ביציע, מלא קהל של הפועל, ואיכשהו לקחתי את הגביע מלמטה, כאילו פתאום ירדתי למטה, אמרתי יאללה, אני אתן לקהל, כל הקהל של הפועל עושה עם הידיים ככה עולה, ואני מחכה ומורא את הידיים, עובר לי צמרמורת עכשיו אפילו, וכל הקהל של הפועל עושה עולה, ואז אני באתי למטה, חיכיתי שהם יעשו את העולה, והרמתי, וזה משהו ששינה את כל הענפות, תשים להם מ-98, כל הענפות ככה, וזה אחד הרגעים הכי מאושרים שלי. בדיוק באתי לשאול אותך אם אפשר לשים את זה בטופ 5 הרגעים הכי מאושרים. כן, ללא ספק, זה אמרתי לך, צרפת, עוד כמה משחקים שהיו באמת גדולים אצלי, אבל זה אחד הרגעים הכי מאושרים שלי בקריירה, כי אני אוהד הפועל, אני איש הפועל, במערכת, בבית קפטן, טוב, אתה לא לוקח בתור עוד שחקן בקבוצה, אתה קפטן, אתה מניף את הגביע, אתה יודע מה זה? אז אחרי כל זה, כל מה שאמרת, אתה עובר ישר אחרי זה ליריבה סלו. עובר, אותם אנשים שציינתי בהתחלה, רפי אגיב, מוטי אורנשטיין, שהם אנשי מכבי ואדון תאומים הזה, שהראיתי להם את הדרך כניסה להפועל, איך תמקדו את עצמכם ותהיו חזקים פה, הראו לי את הממש לדרך החוצה, הם עשו לי תרגיל, וקשטן זיכרון לברכה, הם עשו לי תרגיל, אחרי שלקחנו את הגביע, הייתי בטוח, שאלתי את אריה הרשקוביץ' אז המנהל, מה קורה עם החוזים? נגמר לי בדיוק החוזה לשנתיים, מה קורה עם החוזים? יושבים איתי, אמרו לי איזה שאלה, אתה הראשון שישבו איתך, איזה כיף, אמר, איתך בראשון, תראה מה זה הגורל רצה, קשטן כבר לקח את הפועל, אתה יודע, הוא חזר עם בית ירושלים, ואתה אחד השחקנים האהובים על האוהדים גם באותה תקופה. קפטן, פליקס ופליקס והאוהדים ופליקס, הכל טוב. בסדר? אני מזוהה, אין הרבה שחקני בית בהפועל, לא היו. אני הנכס היחידי שהיה להם שם. בגדול אני הולך, ביטחון, נוסע לאילת לחופשה,
קשטן בונה את כל העניינים, אני, מי אני רואה שם? את אברהם לוי בביתר ירושלים, אבא, הבן שלו שמוליק לוי, אתה זוכר? אני אומר לו, פליקס מברוק וזה, אתה יודע, אז הוא אומר לי, מה קורה איתך ואיזה שנה הבא? אמרתי לו, מה קורה איתי, איפה אני יכול להיות? רק הפועל. הוא אומר לי, זה הפועל. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לי, אתה יודע שסגרו עם מגן ימני? אמרתי לו, אני, איך יכול להיות? סגרו עם אילן בחר. קשטן הביא אותו מביתר ירושלים, סגר מגן ימני. אני מתקשר לאריה אשקוביץ, אני אומר לו, תגיד, זה נכון? הוא אומר לי, לא, פליקס, תבוא לרף פיאגי באלה, הם רוצים הם לשבת איתך אישית. חיכיתי, באתי, ידעתי, יש פה תרגיל, באתי אליהם, אמרו לי, תשמע, פליקס, דרור הביא אופציה את אילן בחר, הוא רוצה גם אותך, אמרתי לו, זה בולשיט, מה הסיפור? הוא אומר לי, אתה צריך להוריד 30% מהחוזה, זה לא אחרי גבי, את קבל שדרוג. אמרתי, תקשיבו, אני חולה הפועל, אני, יש לי ילדים, יש לי אישה, יש לי בית, תשאיר לי את החוזה, אל תעלה לי, תשאיר לי אותו חוזה. שום פנים באופן, אתה צריך להוריד 30%. אמרתי להם, תקשיבו, אני מוריד 30, אני לא יכול להוריד 30%. האם אני יוצא מהחדר הזה, אני סוגר בקבוצה. לא, ובכיתי, אני אשבע לך באחד הימים האלה, שבכיתי דמעות, אני בוכה למוטי אורנשטיין, אני אומר, מוטי, אל תיתן לי לצאת מפה. ותמיד אברהם גרנט, כל קבוצה שהיה, רצה אותי. הייתי אצלו בפועל חיפה, והוא רצה אותי במכבי, שנים הוא רצה אותי, ולא עברתי. הם הראו לי את הדרך החוצה. וכשהלכתי, לא היו קבוצות גדולות לסגור. כל הקבוצות הגדולות כבר יש מגן ימני, נשאר מכבי תל אביב. לא שהורדתי 30%, העליתי ב-30%. אז בוא נתגיד כל אחד אחר, מה היה עושה במקומי? ולא היה לי ברירה, הם הראו לי את הדרך החוצה. אותם אנשים, אמרתי לך, שהראיתי בדרך פנימה. אמא, הם אלה ש... לחיים. ואף אחד לא ידע את הסיפור הזה. איך הועדי הפועל קיבלו את זה, את המעבר? קשה בהתחלה מאוד, כי אף אחד לא ידע את הסיפור שאני אומר לך עכשיו. אחרי זה סיפרתי בכמה מקומות. אבל הם הראו לי את הדרך, אני אוהד הפועל. כל החיים אני הפועל, אני אף פעם לא מכבי ולא בני יהודה, ולצערי הרב, ההנהלות האחרות שהיו בפועל לא קירבו את הוותיקים. לצערי, בגלל זה אנחנו לא במערכת שם. ותמיד רציתי לחזור, אף פעם לא הראו לי את הדרך חזרה, כי אני, מה שקרה לי, לא מודל לחיקוי, איך יכול להיות, ותודה לאל עובדה, אני עם 1,000 ילדים תחת השרביט שלי. עוד מעט שנייה, גם זה הסוף, אנחנו... זה בסוף. זה בסוף, איפה הם היום? אתה הסוף, אלוהים. הנה, עכשיו... אני נהנה פה איתך בן בטירוף. אני גם כיף, חכה, נכון. הלאה, יש לנו קהל שלא רואים אותו, אבל יש קהל... חייך, הכל. בטירוף. אבל עכשיו בוא נעשה לך קצת פחות כיף. אל תגיד, תגיד לי, אני הייתי בכל רעיון אפשרי, בן. דיברתי, יש משהו שלא יודע, אין משהו שלא דיברתי, וכולם יודעים, וגם סילפו מלא דברים, אז בוא. אז אנחנו נשתדל גם לסלף קצת. בדיוק, הכי חשוב לי סילוף. פליקס, בוא נדבר על פליקס, איש העסקים, שמחליט יום אחד להיכנס לעסקי מכונות השתייה. נכון. אומר, עסק לא רע. אגב, גם לי זה נראה עד היום עסק... עסק טוב. עסק טוב היום? לא אמרתי שהעסק הוא לא טוב. אתה צריך לבחור את האנשים לידך שיהיו טובים. למה בכלל אתה מנסה עסקים בזמן שאתה בכדורגל? בוא נה, עכשיו שאני, כאילו אם אני הייתי מראיין, אני המוראיין הכי כיף בעולם, כי יש לי גם על זה סיפור, תמיד? כאילו אני מוצא סיפורים. לא, אני אגיד לך מה היה. קודם כל, זה שלב שהייתי בבית ירושלים. עברתי עם מכבי כרגיל, שלמה שרף עשה גם תרגיל פה, דרך אגב, אותו שלמה שרף, הביא שחקן מגן ימני, הייתי במכבי. אבל אז אתה שם לשם איזה סוג של סגירת מעגל עם מה שהיה לך במטוס, עם אבי כהן הירושלמי, ושלמה גם מקבל את זה. על התפקיד שלי, לא אשכח את זה, וגם שלמה הראו לו את הדרך החוצה עם הזר אחרי חודשיים, אבל לא משנה, לא היה לי ברירה, הלכתי לבית ירושלים אלי גוטמן. התחלתי עם המכונות דרך אגב במכבי תל אביב, לפני שעזבתי לבית ירושלים, באתי, הצעתי לאבי נימני, דרך אגב, אבי היה חבר טוב שלי. אבי יכל גם להיות במכונות? חבל שהוא לא, איפה אתה רומז שהוא יכל להיות גם? לא, אבל אם הוא היה איתי, יכול להיות שלא הייתי מגיע למקומות האלה, כי אבי, האמת, אבי רצה להיכנס, מי הכניס אותי למכונות שתייה? מי הכניס אותי? אני שואל עכשיו, מרקו בלבול. מרקו בלבול, שפה יש לו את המכונת קפה. קבל סקופ, יש לכם, אתה עושה רעש של סקופ? לא, אתה עושה רעש של סקופ. זה רעש שצעקת חזק שלא הייתי בדיסטורשן. אז יש לך סקופ, מרקו בלבול, אני אגיד לך, אתה רואה למה אני אמרתי לכם, אתה יודע שהוא המכונות קפה פה במשרדים, זה גם של מרקו, הוא עדיין בעסקים. אז אני אומר לך, מרקו היה בחיפה, עכשיו הוא הכיר אותי במכבי, נהנו חברים טובים, הוא אומר לי, פליקס, אתה מכיר כל כך הרבה אנשים אוהבים אותך, בוא תתחיל, חבל, אתה בזבזן, בוא תשים מכונה פה, ככה התחיל. אמרתי, אני יש לי זמן בשביל השטויות האלה, הבאתי את חמי, אז בזמנו, 3 שעות שיהיה במכונות שתייה. ככה נכנסתי לענף הזה, דרך מרקו, הצעתי לאבי. כאילו, אבי הציע לי, בוא אני אכנס איתך. אמרתי, לא, אין מקום לשתיים. אתה רואה איזה מזל של אבי? אני נופל לבד, אבי. לבד אני רוצה להסתבך, ראית? אבל אבי, אז באמת, אמרתי לו, זה, והתפתחתי מזה. שכבר עברתי לביתר, גדלתי עם העסק של המכונות שתייה, הבאתי... מה זה גדלת? אתה מתחיל להרוויח כסף? ממש, עסק טוב, בגלל שיש לי קשרים, ואוהבים אותי, בגלל שרכשתי הרבה חברים מסביב, רשתות, הגעתי לכמעט 100 מכונות שתייה.
שעובדות ומכניסות לך... עובדות, אני אומר לך פרנסה, למה החלטתי שאני פורש? אמרתי, אני רוצה להבטיח לעצמי פרנסה טובה, שהרווחתי הרבה כסף בכדורגל, רוצה לעזוב את הכדורגל, לפרוש, פחות שיהיה לי... בשלב הזה, בחיים של פליקס חלפון, הכל נראה עברות, כאילו מסודר, הכל מסתדר. הכל מצוין, אשתי נסתה על ג'יפ חדש, נסעה על זה, בית בראשון, סבבה, אף אחד לא יודע, שבין לבין, כאילו פיתחתי את העסק, הכנסתי שותף, שהוא היה פעיל פיזית, כי אני לא עבדתי לעולם פיזית, הבאתי נהגים, הבאתי מנהל עבודה, אבל פיזית עצמי לא עבדתי, ואז הבנתי שאנחנו גודלים, הוא אמר לי בוא נקנה עוד עסק, קניתי עסק בתוך העסק בהרבה כסף. גם פחיות. הכל עניין של שתייה, לא היה לי מעבר לזה כלום. ואז פה התפתחתי, אמרתי יאללה בוא אני אצא מהכדורגל שאני אתרכז בעסק הזה, ככה היה. נגמר השנה, פרשתי מכדורגל. הודעתי שאני פורש, קיבלתי חוות דעת רפואית שאני לא יכול לצחק כדורגל מלווינקוף, ופה התפתח השנה הזאת, פתחתי בעסקים, קניתי עסק, עברתי לראשון, למשרדים, מפעלים, הוצאות. אותו בן אדם שנכנס איתי שותף, הביא לי רואה חשבון. שהוא נהיה לי את הכל. הרואה חשבון הזה, עכשיו לימים, אני ידעתי אז, כי הוא יצא נוחל. זה רואה חשבון שהתחזה לרואה חשבון, היה חותם לי על חשבוניות, הכל, אני לא ניהלתי פיזית. אני הייתי בא, יושב במשרד, פעם בשבוע, סופר את הכסף, הולך לבנק, ונתתי למנהל. וואלה, ראיתי מה טוב, בן, אמרתי, בוא נעסק, סבבה, מרוויח יפה מאוד. אני חוזר, רוצה לחזור שחק כדורגל. עליתי 13 קילו בערך, מהממתקים, מהמכונות, הייתי אוכל רק את הממתקים כל היום. אתה מבסוט, עליתי 15 קילו, היה קשה מאוד להוריד. היה אז בזמנו ניר מנחם, היה שחקן כדורגל בבני יהודה פעם, הוא היה סוכן שחקנים שלי. אמרתי לו, ניר, אתה שומע? פרשתי, עבר כבר כמעט 10 מחזורים בערך. דבר עם אלי אוחנה מבני יהודה, שיקח אותי. וואלה, הוא אומר לי, תשמע, פליקס, אני רואה את הרמה פה. תוריד את ה-10 קילו, אתה חוזר שחק בכיף. הרים לאלי אוחנה טלפון, אומר לו, תשמע, פליקס חלפון רוצה, הוא אומר לי, מה, פליקס רוצה לחזור? בוא, נראה אותו, לא ראה אותי. תביא אותו, יש לו רק בעיה ברגליים, בוא נראה, לקחתי כדורים, לקחתי זה, אמרתי, אולי אני יכול להצליח לחזור. באתי לבני יהודה, מתגלגל במדרגות, עם ה-15 קילו שלי, אלי אוחנה רואה אותי, אומר לי, זה רוצה לחזור שחק כדורגל? נשבע לך ככה, היה יעקב אסיאג וגיא אזורי. אני אומר להם, תקשיבו, אני מת לשחק כדורגל ואני אעשה את זה, תאמינו בי, שלא מאמינים בי, הסברתי לך, סיפרתי לך שאני יותר מזה אני צומח. אומר לי, טוב, אתה יודע מה, לא נעים לי להחזב אותך, שים בגדים, בוא, תתחיל, תרוץ. אמרתי, יאללה, נעשה ריצה, נתחיל, קשה. הלכתי, אמרתי, אני לוקח את עצמי בידיים, 3 אימונים ביום, ים, אתה לא משנה, אני קצר לך. הגעתי לקטע, אלי אוחנה ממש זלזל בי, בוא, אלי ממש רוקית, מסובב אותה, לא מתייחס אליי. התחלתי לחזור, יעקב אסיאג בא, אומר לו, אלי, פליקס נראה טוב באימונים, קדימה. ככה היה, חזרתי לשחק, אני לא אספר לך איך זה, קיבלתי את הצ'אנס, זה אני מישן, פחד שחק באיזה משחק באשדוד, אלי אוחנה אחרי שכבר אמר לי, אתה רוצה להתלבש? עשה לי טובה, שילביש אותי, נשבע לך ככה. באשדוד, לא ישכח. 10 מחזורים כבר עבר, אמרתי, יאללה, אני לא מפחד מכלום. הוא אומר לי, דני מישן, לפני המשחק נכנס, יש לי כאבים, והיה פחדן קצת דני מישן. אומר, הוא מפחד לעלות שחק, אתה רוצה, אמרתי, הוא אומר, בטח אני יכול 90 דקות, אני אומר לו, נכנסתי לשחק במשחק הזה, והייתי מצטיין, ציון 8, ומפה חזרתי לשחק. עם זה, תמיד נותנים לך את הצ'אנס, אתה לוקח אותו בשתי ידיים. שתי ידיים, וחזרתי במכונות, התחילו לעבוד. במקביל, בוא תספר לי על הרואה חשבון, מה הוא עושה? מה הוא עושה שם? עשו לי טרור שם בעסק. מה הוא עושה? שהוא לא רואה חשבון אמיתי, מה עושה עם הכסף? חזר לרואה חשבון, לא הוא עושה. העובדים והמנהל שהכנסתי אותו איתי שיעבוד, כנראה גנבו אותי. כל פעם הייתי מקבל הודעה מהשותף שלי, פליקס, אנחנו צריכים כסף לעבור את הצ'קים הבאים של קוקה קולה, של אוסם, לא משנה מה, אני נאיבי, הולך מביא כסף. מביא כסף גם מהבית? שוק אפור. וואו. השוק האפור התחיל לצאת לי. אבל למה אתה מגיע לשוק אפור בכלל? כי אין ברירה, אתה צריך להעביר את הצ'קים בבנק. אבל העסק עובד. אבל הוא אומר, לא, התחילו... יש בעיה תזרים? אמרתי לך, עובד מתי? שהייתי בביתר. התחלתי בתקופה שהלכתי לשחק בבני יהודה. העסק התחיל כנראה, אני לא נמצא פיזית בעסק. איך תדע, גנבו, עשו. אז הוא לא אומר לי שהם סובך, הוא אומר לי פייקס עד שיפרדו את הכסף, בינתיים בואו נשלם לאוסם, כך התחלתי לבנגל. ואיך בן אדם מגיע לשוק אפור? זה האופציה האחרונה לקחת? אופציה אחרונה, אבל יש לי חברים מבת ים, שהם קרובים אליי, אמרו לי בואו קח 10,000 שקל פייקס, קח 15,000 שקל, אז הייתי מגלגל את זה בין חבר לחבר, עם הריביות הגבוהות שיש שם, אני לא הייתי מודע לזה, ולאט לאט העסק התחיל להתרסק, והתחיל להידרדר. עכשיו הרואה חשבון הנוכל, אני לא ידעתי שהוא רואה חשבון נוכל. אני אספר על אחרי ימים, והוא הלך, הוא גם סיבך אותי, עשה חשבונות פקטיביות, והעסק על שמי, הכל על שמי. מתי אתה מבין אבל שאתה בצרה צרורה? צרה צרורה, התחילה חובות לגדול בשוק האפור, אין לי מאיפה להביא, באו איומים בשכונת התקווה, באימונים עצמם, מחכים לי למטה, פליקס מה קורה, מה עם הכסף, לוקחים לי שעונים מהיד, לוקחים לי שרשראות מהיד, איומים על הילדות שלי. תקופה הכי מלחיצה בחיים? מה זה בחיים? תשמע, אני לא, אנחנו לא משפחה עבריינית, אני לעולם פקח לא בא אליי הביתה.
פתאום התחילו עבריינים, הבנקים מתחילים להלחיץ אותך, צ'קים נופלים, הבנק נפל. מה עובר בראש באותה תקופה? איך יוצאים מזה? לשים חבל או לראות בעצמי. אני לא צוחק, הגעתי פעמיים למצב הזה שאני אומר, איפה אני הולך? מצד אחד, מצד שני יש את הילדות שלי שאני לא יכול בלעדיהן, אתה מבין? עכשיו, תבין, כמה שנים אנחנו אחרי, זה עושה לי, אין, זה משהו עזוי, אני לא יוצא מזה. כי באמת, זה סיפור באמת אמיתי, ואנחנו הרבה שנים אחרי. ואני במקום הכי טוב שהייתי בחיים שלי זה היום, אבל שאני נזכר מה עברתי, השיקול שלי באנשים היו לא טובים. בחרתי באנשים לא טובים כנראה, אבל לעולם לא בחרתי בדרך עבריינית. לעולם לא שחרתי בסמים, דרך אגב, אתה תגיע גם לזה, ואני אספר לך. ואז היה שעורי חשבון זה, והם סיפחו אותי, ואני אחראי לשוק אפור, ולא היה... איך אתה מרים את עצמך? אז אני אגיד לך, ואז... עבר לך בראש גם... לא יודע להרים את עצמי, אני לא יודע איך אני שורד. כל יום אתה מסתכל על יום חדש, אתה לא יודע מה יהיה מחר, איומים, הבנקים, כל היום טלפונים. אני בבני יהודה, השעה וחצי שהייתי מתאמן, זה הרגעים הכי טובים בחיים שלי היו. למה? לא היה לי את הטלפון. זה שעה וחצי שהייתי רץ, לא יודע מה קורה, חוזר לטלפון, גיהנום. בנקים, שוק אפור, עבריינים מחכים לי למטה, קוראים לי לבוא לפה. חשוב ציין, זה לא רק גיהנום, זה המעבר אחד מחיים מאוד נוחים ומסודרים. מאוד נוחים, מסודרים לעסקים שלא הייתי מעורה, לא הייתי איש עסקים ממולח, לא הייתי יודע איך זה הולך, עובדים עליי, אני נאיבי מאוד, אני נוטה להאמין לאנשים. אז הנה, פליקס, החובות גדלים וגדלים. גדלים עד מיליון שקל, אי אפשר לצאת. הנה, עובדה, מה עשיתי? מה? הדבר הכי גרוע בעולם, לא עשיתי אותו, כן? אבל האופציה לצאת מזה, שקראו לי עבריינים, זה מה שסיפרתי לא פעם בכל התוכניות טלוויזיה שהיו לי, קראו לי עבריינים, ואמרו שהילדות שלי אז היו בגיל 4 ו-5, כן? אמרו לי, פליקס, תקשיב, אנחנו יודעים איפה השמות בשיחה האחרונה. באנו לפגישה אליהם, לעבריינים האלה, בחדר כזה, אתה יודע. ואז הם הלחיצו אותי, אמרו לי, תקשיב, פליקס, אנחנו יודעים את המרוסק, אין לך כסף, אתה לא יודע להביא כסף. יש לך שתי בנות, לין ובר, הן לומדות בבית ספר בגן, ראיה ורותי, גננות, עקבנו אחריהם. תקשיב, אין, זה... אין, זה... תבין, עוד מעט, אני סבא של הנכדים שלי, ואני נזכר בקטע הזה עם הבנות שלי. זה כואב. משהו שלא. לא עברתי. הרבה שנים לא בכיתי כבר מהקטע הזה, תדע לך. כן, עברתי גיהנום. ואף אחד, את האמת, אף אחד לא מעניין אותו, מה אתה עובר. ועברתי לחצים, רצו לפגוע בבנות שלי. ואתה יודע בעצם שאתה חייב לעשות מעשה? מה זה מעשה? אני, גם שם, שאמרו לי, הבנות שלך בגן הזה, בגן, אנחנו עוקבים אחריהם, אנחנו יודעים איפה הם. והפחד שלך בראש זה הילדות שלך. יארגו אותי, אני מעדיף, לא יפגעו בהם, הייתי נועל אותם בחדר, שתבין. באותו סיטואציה, אז הבחור שישב איתי, ואז הם אמרו, אנחנו יודעים, אין לך אופציה לעשות, לך תביא את הסמים האלה מחול, תגמור את החובות, תלך לדרך, אנחנו... עכשיו בוא, כל בן אדם בסיטואציה כזאת, חושב מה אני עושה? לא היה לי אומץ, אבל להגיד להם כן. נשבע לך, עדיין אני לא מסוגל. אותו חבר קפץ אמר, אני הולך להביא את הסמים. אז לא הגבתי באותו רגע, לא הייתי שותף לזה, אמרתי, לא תעשה מה שאתה רוצה, מה אני רואה את עצמי? כאילו יוצא מזה כבר. אתה יודע שהסכום שם אמור להציל אותך? נגמר, הבאתם את זה, הלכתם. בראש שקול וצנול וצלול ובריאה שלי, לעולם לא הייתי עושה את זה. כאילו אני אישית לא הייתי עושה את זה, וגם לא עשיתי את זה. ואז הוא החליט שהוא עושה, הוא עמד מולם, הוא עשה את הכל, התנהל מולם, אותו בחור, דרך אגב. ואז אני ליוויתי אותו. מה זה ליוויתי אותו? לא נסעתי לחול, לא הבאתי סמים, לעולם, דרך אגב, לעולם, עד היום אתה יכול ללכת לתיקים, למשטרה, לאן שאתה רוצה, לעולם לא שייכותי לסמים. ראיתי. בחיים לא הייתי תיק על סמים, שייכותי לאותו בן אדם שנתפס עם סמים, אותו בן אדם בקיצור, אותו עורך חשבון, הסתבך, הלך למשטרה, הלשין עליו, לא משנה מה היה, אותו בן אדם נתפס עם סמים. אתה זוכר אבל את הרגע שאתה יודע שהוא על מטוס, ועכשיו זה שעות... אני יכול, לא יכול, תקשיב, אני אומר לך עוד הפעם, זה דברים שאני לא יכול לשכוח לעולם, כמו שיש לך את הדברים הכי טובים בחיים שאתה זוכר מהכדורגל, רוב החיים שלי זה כדורגל, זה הדבר הכי גרוע בחיים שלי, זה שינה לי את החיים השליליים. כי... אבל זה הרגע שאם היה מצליח... אם היה מצליח, אני לא עשיתי את זה כדי לסחור בסמים, לא, אתה יודע מה שכואב לי? להציל את הבנות שלי. עכשיו אם אני אגידו לך, לך תרצח מישהו לפגע בילדות שלך, אתה הולך רוצח אותו, שלא יפגעו בילדות שלך. אני עדיין לא הגעתי למסקנה, לא היה לי אומץ להביא סמים. לא הייתי מביא סמים לעולם, אין לי אומץ. אני רואה את בגוף. ברגע שראיתי שהוא הולך, אז אמרתי, יאללה, אתה יודע מה, שיסע ויבין, נגמור עם זה. אבל הרגע שתפסו אותו, מה עובר לך בראש? נודע לי יומיים אחרי, דרך אגב. לא תפסו אותי. הרבה חושבים שבן, חושבים שנתפסים סמים בשדה תעופה. הוא נתפס, אחרי יומיים עצרו אותי.
אני כבר ידעתי בבני יהודה, באימון, שתופסים אותו, התקשרו אליי חברים של שנינו משותפים, אמרו, שמעת, אורי נתפס בשדה תעופה עם סמים. עכשיו, אני ידעתי חרב עליי עולמי, אני הייתי בבני יהודה. אתה יודע שיש לך שעון חול שעוד שנייה? נגמר, החיים שלי נגמרו, בן, אני ראיתי את הסוף שלי. אתה זוכר את היומיים עד שהמשטרה מתקשרת? מה זה, יומיים הכי שחורים שהיה לי בחיים, עדיין המשכתי להתעסק במכונות, אני לא יודע מה קורה, אני לא יודע מה הוא אמר, הוא אמר פליקס, לא אמר פליקס, אבל כנראה היה על שנה. ועדיין יש את החוב גם לשוק האפור. יש את החוב, יש את הכל. הכל, כלום לא קרה. רק ידרדר. רק נהיה יותר גרוע. אני הסתבכתי ממקום שלא ידעתי מה זה סיבוכים. לעולם לא היה לי עבר פלילי. לא חשבתי על הגרוע בין היותר. לא ידעתי, אמרתי אולי הוא לא יגיד פליקס. ואז אחרי יומיים שנעצרתי, התחיל לי לגלגל העניינים. הוא לא הודה בתיק. אתה יודע דרך אגב, בן, אני לא יודע אם כולם לא יודעים. אבל אם הוא היה מודה בתיק, הוא סיפר סיפור. הוא לא הודה בתיק. יש על שנה. אלשינו עליו ועליי. ואם הוא היה אומר, פליקס לא קשור, זה אני הבאתי את התקסמים הזה, תשחררו אותו מהחיים, אני הולך הביתה. תבין, אין שום דבר שקושר אותי לסם. קושרים אותי לבן אדם, מה הם אמרו במשטרה? שאני מימנתי את העסקה. זה מה שהם אמרו. ולא היה הוכחות לזה. ניהלתי משפט עם אחד עורכי דין הכי גדולים בארץ, אביגדור פלדמן, ואמר לי, יש סיכוי שאני מזכה אותך, אבל הפחד התקשורתי, אתה יודע, הכל זה אני. לא יודעים מי זה הבחור הזה שנתפס, אף אחד לא מעניין אותו ברחוב. הוא הלך ברחוב, אף אחד לא הצביע עליו. ועדיין ניהלתי משפט ואמרתי, אני הולך עד הסוף, אני לא רוצה שישייכו אותי לסמים. אבל בדיעבד, לא היה לי ברירה, עברתי לחצים מאוד קשים, ראיתי את הבנות שלי, והתחילו לשכנע אותי שאני עוד מעט משתחרר ואני הולך לילדות שלי לחיות איתם. אז ראיתי את הקיצור דרך הזה לבוא לראות את הילדות שלי, אני פחדתי מאוד, הייתי במקום אפל, מקום קשה, שגם שם, דרך אגב, זה מקום הכי נמוך שבן אדם יכול להגיע, ואמרתי שאני חוזר שחק כדורגל. מה זה שם? מאמין? שם, בבית סוהר. בבית סוהר. אתה מאמין ששם היה מאמן כדורגל מליגת על, לא משנה שמות. אני שם לב שזה תבנית חוזרת שכל פעם שאתה נמצא. אני נמצא, כאילו יש מישהו שכאילו אתה יודע, נמצא ומושך אותי מאיפה שאני, נשבע לך זה ככה. גם היום איפה שאני נמצא זה רק אשתי משכה אותי, בגלל שאמא שלי נפטרה, הביאה לי את אשתי בשבעה. זה גם סיפור מדהים, איך הכרתי את אשתי, אבל לא יהיה לך זמן לזה. נכון, אבל אני כן רוצה... עשית 40 דקות רצית, אה? אתה בכלא, נכנסת לכלא. איך מגיבים הסובבים? תשמע, שבטח הורים זה... עזוב, עזוב, אני לא... עוד פעם אתה רוצה שאני... לא, אני לא רוצה שאני... קשה לי, עזוב אותי. אני קשה לי. כי ההורים שלי, אני סעדתי אותם עד היום האחרון שלהם בחיים, הייתי גר איתם, לא עזבתי אותם. ואמא שלי הצער והכיף שעשיתי להם באותה תקופה, לא אסלח לעצמם בחיים. ו... אני אעשה, אני רגיש. לא, אפשר להבין את המורכבות. כן. ומה שעצוב... שאני לא... שלא זכיתי לראות את... שלא זכיתי לראות את אמא שלי, הוא ראה אותי מאושר. אמין? שלא זכתה לראות אותך היום, אחרי כל ה... אתה אותי בתקופה לא טובה. הכי גרועה בחיים שלי. כי הייתי יושן על הרצפה לא להסתבך, ואף אחד במדינה לא אכפת לו. מה זה משנה? אתה יודע. חברים באותה תקופה פתחו לך דלתות, או שהתחלת להרגיש איך מפנים לך גב? בן, איפה? אתה יודע, אתה מחפש לעזר באנשים שהיו קרובים אליך. להוציא בודדים, אני אגיד לך, אנשים גם עברו מעבר חצה לא לפגוש אותי. אתה מאמין לי? ורצה, תראה, זה גורל בחיים, והנה, הגלגל מסתובב, והיום הם פונים אליי לעזרה, שתבין. אבל אני לא מפנה עורף, אני לא יכול, אני לא אופי כזה. אבל באסה שאימא שלי הייתי רוצה שהיא תראה אותי היום. היא לא הכירה את אשתי גם אפילו, אתה מבין? אומרים שהיא רואה אותך מלמעלה. זה מה שאומרים, ואני רוצה להאמין בזה, כי שלפני שהם נפטרו, אבא שלי נפטר ואימא שלי חצי שנה אחרי, מעצר. ואני הסעתי אותה, אמרתי לך, ואימא שלי תמיד הייתי יושב איתה עד, כאילו כל יום, אתה יודע, לא הייתי עוזב אותה, והיא אומרת לי, אני מתה לראות אותך כבר נשוי. ובשבעה שלה קמתי, ביום שקמתי מהשבעה, הכרתי את אשתי, המלאך, אשתי. מה שסידרו לך. אני אומר לך, זה סיפור, אתה לא תאמין איפה הכרתי אותה, כאילו, עזוי. בקבוצת כדורגל בבת ים, איפה שאני היום, ברוך השם, כל העסקים שלנו, כל הדברים שאשתי, אני והיא מנהלים לבד. כדורגל, זה האצטדיון, שבליגה ג' הייתי גם מאמין. רגע, אתה גולש לי קצת להיום. לעשות, יש שם, רצית פודקאסט. אני אבל רוצה שנייה שתגיד לי... גרמת לי לפקוט אחר בזמן. אני מתנצל על הדמעות. כן, אני... איך עברת אבל אתה בכלא? השתחרר, איך אנחנו חוזרים לחיים? חסר לי את השלב הזה, איך אתה מרים את עצמך? אין כסף, יש חובות עדיין.
אין יכולת להתפרנס. לא, החובות נגמרו, כי שהייתי בבית סוהר היה את המכונות שתייה, ואותו שותף שהיה אז נתן ולקח את החובות עליו, ונתן את המכונות, הסתדר, ברוך השם, לא הייתי חייב לשוק האפור, לא. וכמה זמן היה לך לשבת? שלוש שנים. גם סיפור מורכב, כי אני לא רציתי לשבת בבית סוהר, כי עליו הוא נתפס עם התיק סמים, רצו שהוא ייקח את כל התיק עליו, הוא לא רצה, ואז עשיתי עסקה, התחלקתי איתו, זה לא ניהלתי משפט בסוף, הודיתי, כי לא לדפוק אותו גם, בוא. אז התחלקתי איתו, רציתי קשירת קשר לפשע, לא לסמים, ולא הסכימו, ולא הסכימו, אז שכנעו אותי לעשות איתו עסקה, 3.5, התחלקנו כאילו, 4.5, סליחה, שמתוכם ישבתי כמעט 3 שנים. אבל בתוך הבית סוהר, אתה יודע, אמרתי לך, בדיוק התחלתי לספר לך, שמשם אני אמרתי, והבטחתי לאנשים שם, שהם לא מבינים כדורגל, אמרתי להם, תקשיבו טוב, אני עוד חוזר שחק כדורגל, אתה מאמין? 3 שנים שאני לא רואה כדור. איך הסתכלו עליך בתור הזוי? מהם. ואז כאילו, אתה יודע, היה שם המאמן, דיגטל, שלא משנה, היה תקופה קצרה אמנם, אבל בא, אמרתי, תעשה לי אימונים אישיים, נשבע לך. ביקשתי אישור ממנהל הבית סוהר לקבל את כדור, לצאת לקט רגל שם ולעשות אימונים. והחלטתי אחרי 3 שנים שאני חוזר, וככה היה, חזרתי לראשון, זה רשום לך שם, רשום לך. רשום, אחרי זה באתי יום. באת מוכן, כן. חזרתי, בעליתי ליגה ועשיתי עונה גדולה. איך החיים נראים באותו זמן אחרי שאתה יוצא? לא טוב, אני לא אותו פליקס, לא יעזור. מסתכלים עליי כתווית גמורה, כמו שאמרתי לך, אותו תאומים, שאני לא מאחל לו, לילדים שלו, למישהו מהמשפחה שלו להיות בסיטואציה שלי. אתה כבר עם תווית שלי. זה הכל יכול להיות, בן, אתה יכול לצאת לי פה, יקרה משהו, ואתה יודע, לעולם אל תגיד לי זה לא יקרה. נכון. אין דבר כזה. אין דבר כזה. מהתווית מאוד קשה להיפטר שם. מאוד. בגלל זה אמרתי לך, אתה ראית איך אמרת, פליקס חלפון מכיר מהבית סוהר, אז יגידו, אז אותו אבא יגיד לה, אתה יודע, זה ישב בית סוהר. זה טבעי, אני מבין את זה, אבל זה היה מעיק לי בחיים. אז איך משפרים את התדמית? עשייה, רק עשייה, לתת צ'אנס לעשות עשייה, לא נדנו לי. אז אתה מתחיל מהמקום הכי נמוך. הכי נמוך, אני הלכתי לעבוד, תדמית. זוכר, עבדת בתברואה. בעבודה הכי נמוכה, יחסית, רציתי, נלחמתי, גם זה לא היה פשוט. העירייה לא רצתה כל כך, עד שהיה ראש העיר שם שיסקים. וגם שרוצים, אתה יודע, אנשים רואים, פליקס, חלפון, מה אתה עושה בזבל, איך אתה עובד בזבל? אבל הייתי במקום הכי זבל שיש. הייתי במקום הכי נמוך, חוץ ממוות זה המקום הכי נמוך, בוא. ומשם אתה יכול רק לעלות, אין לך, או שאתה מבטר, אם הייתי מקשיב לאותם רעשי רקע של אותם אנשים רעים, שלא רוצים להחזיר אנשים לשיקום, או להחזיר אותם לאן שאתה מכיר ויודע, והיה לא פעם שרון קופמן הייתי נלחם, ורואה את הטביעות הזה ביציע העיתונות כל הזמן, הנושא של פליקס חלפון כל הזמן היה בפרק, למה להחזיר אותו, והוא היה תוקף אותי, והייתי בתוכנית מאוד רצינית של ערוץ הספורט, דרך אגב, לא היה וואן אני חושב, בזמנו, אז לא היית יכול, היה? למה לא עוריינת אותי, הפסדת? ואז הוא דני מבר, אחד על אחד היה תוכנית מדהימה, ואז אמרתי שם, אדון רון קופמן, תזמינתי לאולפן פעם לשבת איתך, ואני אוכל לדבר ולהגיב, זה לא פייר. ואז באמת הזמינו אותי ליציע עיתונות, וישבתי והסברתי, ורון קופמן הבין את הטעות שלו, והודה, שצריכים לתת צ'אנס. אחי, אמרתי לכם, תנו לי לחזור לאן שאני יודע ומבין. לא היה קל. ומתי הפעם? אותם תאומים שאמרתי לך, ואותם אנשים, אני לא רוצה לחזור, כי הרבה אנשים סגרו את הדלת, אבל מי כן פתח? ליאור סילוק ברמת השרון, ומאיר הדדי, וגור, קיבלו אותי וגם שם הרימו גבה, וזה רמת השרון. ברור. שמנת. באו שם אורברגר, שעכשיו נבחר, אז בזמנו, היה ראש העיר, והיה... הרימו גבה, היה חיים שבו שנלחם עליי, אברהם בחר, שם אותי מאמן הגנה, שר הכל, לאט לאט, הכניסו אותי למערכת. וחיים שבו בא ונלחם בשבילי, ואמר לו אותם אנשים, הלו, אני לוקח את זה עליי, אני מכיר את פליקס מילדות, היינו חברים מילדות, אני יודע מי הוא, תנו לו את הצ'אנס, ועלה שם 5 שנים, ראשון זה בהתחלה. שמעתי לך פיטוסי ודוד ביטן, הם הראשונים שפתחו לי דלת בכדורגל. עמוס לוזון, דרך אגב, אז גרושתי הייתה בקשר טוב עם רית רחמים, הם היו עובדים באותה עבודה, היא גידלת הילדות שלי, עזרה לי מאוד, אז הרית, וביקשתי עזרה, שאני משתחרר, בבקשה, תבקשי מעמוס לוזון שייתן מכתב שאני אמור לחזור למכבי פתח תקווה. בוועדת השחרורים, לא עושה כלום עם זה, באמת הוא עזר לי מכתב, זה מלך. ואני הבנתי שאבי לוזון כעס עליו, שהוא היה יושב ראש ההתאחדות, ואבי לוזון לא רצה, כי קרבו אותי גם ל... באתי לכדורגל נשים דרך אגב, עם ליאור סילוק, הוא הביא אותי להיות מאמן כדורגל נשים. זה הפתח הראשון שהיה שם. אלה כן נתנו לי את הצ'אנס, וזהו, משם זה התגלגל. לא היה לי פשוט, אני אומר לך, גם בבת ים. רציתי להיות מלווה של הסעות של ילדים, לא, הוא לא מודל לחיקוי, עבר סמים, הוא לא זה, וגם הילדים, ולאט לאט, שם ויקטור טל, אני חייב לציין את זה, יש שם שהוא היום, ברוך השם, נבחר לתיק הספורט עם צביק הברות ביחד בבת ים, היחיד שימין בי ונלחם עם כולם, לתת לי, עשה לי טובה, אמר לי, יש חברה לתרבות, יש שם מתנסים,
זה שלי, בוא תעבוד, כאילו, אני אתן לך כמה לראות. ככה היה, התפתח מ-50 ילדים. נתן לי, ומשם אנחנו... אנחנו ניגשים לאיפה אתה היום, אז היום אתה בעצם מנהל אקדמיית כדורגל בבת ים, על שם פליקס חלפון, על שמך, שמחזיקה מעל 1,000 כדורגלנים, ומאות מאמנים, משהו מטורף. מטורף, תודה לאל, היום אני נמצא אותם אנשים שירו מוגבה, היום נלחמים להגיע לאקדמיה שלי, לא בגלל שאני משתחצן, כי אני באמת שומר על רמה גבוהה, לא רק, יש לי היום 1,000 ילדים, כולל ליגה, 15 קבוצות ליגה בבת ים, הכדורגל היחידי בבת ים זה שלי היום. מעבר לזה, העמותה גם זכתה במכרז להפעיל את כל המגרשים. המגרש בבת ים אמור להיות לליגה לאומית. יפו והפועל רמת גן מתאמנים בבת ים. אנחנו מזכירים להם את המגרשים. אני אחראי על כל הילדים בבת ים של הכדורגל. אם זה מתנסים, אקדמיה, גם כדורגל בנות. אז תודה לאל. הגעתי למקום שאני אוהב הכי הרבה בחיים, להתעסק בכדורגל, וכן מאמינים בפליקס חלפון סוף סוף. ניקו את זה 20 ומשהו שנה אחרי, דרך אגב, השלב הבא שלי בחיים, היום אני נשוי, והוא פעם שנייה למלאך טלי, גם טלי, נשארתי, גרושתי טלי, הילדות שלי, הבת שלי מתחתנת באוגוסט, אז בעזרת השם גם, תודה, אתם מוזמנים דרך אגב. כולנו נבוא. על 700-800 מנה. וואו. לילה מאוד יקר, שתדעו. אני לא אומר בדרך כלל את זה. זה חשוב, אתה יודע, להכין בראש את האורחים. לא נעים. סתם צוחק, אתם מוזמנים שלי בכיף, עליי. וכן, אני נמצא במשהו שנלחמתי היום, צבי כבוד ראש העיר שלנו, עם יהודה אורש, הסגן שלו, וכמובן ויקטור טל, עושים הכל הכדורגל, שמשקיעים מיליונים באצטדיון כדי להחזיר את הכדורגל, ועוזרים לי מאוד להצליח. ברמה האישית, זה כיף לך לעזור, אתה רוצה גם שיש שם נוער במצוקה וכאלה, ולעזור לילדים, לא מפקס אותם. בדרך כלל לא נעים לדבר על מה שאתה עושה, אני לא רוצה לדבר על מה שאני עושה, אבל אני אגיד לך שפנו אליי אנשים, גם ראובן עובד, הרגשתי את המצב שלו. הוא פשוט מצייר אותי שהוא לא עוזר לעצמו, כי אני ידעתי איפה לעזור לעצמי, פשוט אנשים היה להם קל לדחוף אותי הצידה, כי אתה יודע, ובאתי, ניסיתי לעזור, אבל הוא לא עזר, ובגדול אני כן נרתם לכל עזרה שהיא, באמת, אני פותח דלתות, אני בן אדם שאוהב לעזור לאנשים, אני אוהב אנשים, ואני אוהב שגם במקומות נמוכים לא לסגור דלת, ואני אמרתי את זה כל הזמן, גם מה שלא נתנו לי צ'אנס, אמרתי להם בן אדם שמבקש, עשה טעות פעם אחת בחיים שלו, מבקש צ'אנס, תיתנו לו את הצ'אנס. הרי אם אתם יודעים הוא יחזור לשוליים, יעשה אותו. עכשיו, נתתם צ'אנס, חז וחי חזר לאותו מקרה, פסלו אותו, הנה אני בעד, תמחקו אותו לכל החיים. אבל תנו צ'אנס, אולי באמת זה היה מידה קטנה. וזה מה שקרה, תודה לאל, והיום כולם יודעים בבת ים, ובאמת, היום אני הולך לעשות שיתוף גם עם הפועל תל אביב, בעזרת השם, מקווה שזה ייסגר. הפועל תל אביב, הבית ספר לכדורגל הולך להיות אצלנו בבת ים גם. מדהים. את הנוער של בת ים יתאמנו באצטדיון וגם הבוגרים. כיף לשמוע שהכל מתפתח, ופליקס אנחנו לקראת סיום. מה זהו? כבר נגמר. אז יש לי רק כמה שאלות אחרונות ומסכמות כאלה. קדימה. שאלה ראשונה, פליקס. האם אתה מרוצה בסופו של דבר מהקריירה שלך בכדורגל? איזו שאלה, חוץ מחול, שהיה לי כמה הצעות שחק בחול ולא הלכתי, כי אז גם לא נגענו בזה, כי קיבלתי הצעות מגרס אופרס, מאיינדובן, היה לי כמה הצעות מסוכנים. לא היה מוכר כמו עכשיו, כי אז להגיע לחול זה רוזן, תלוחנה, שחקני חלוצים, וזה מגנים פחות, פחדתי, גם הייתי מוקף חברים. אבל סך הכל בארץ כן, עשיתי את הכל, אני חושב שחמש שנים נבחרת, 40 או 39, נראה לי, הורדת לי, זה הופעה, אכפת לך, אתה דפקתי גליצ'י בהופעה הזאת, הוריד לי אותה, מה אכפת לך, מנטורית? זו הייתה הופעה פושרת. פושרת, אז הורד, לא החשבתם אותה. אז זה היה 38 לפי הזה שלך, זה חמש שנים רצוף בנבחרת, דרך אגב, הייתי בנבחרת בזמן, שכל המגנים הימניים בקבוצות הבולטות, היו שחקנים הכי בולטים מהקבוצה. אני אגיד לך ככה, אבישי ג'אנו, טלקר, שמולי קלבי, כל השחקנים, גדי חזות מבאר שבע, ואחיך, חמש שנים רצוף בנבחרת, וקפטן הפועל, גביע, אליפויות, סבבה, אליפות לא לקחתי בבוגרים, בית שען, מבחינתי זה אליפות, וזהו, כן, עשיתי קרי יפה מאוד. כן, אבל אני ספק שזה יכול להיות יותר. כן, ברור, כי נקטעה מוקדם, אמנם התחלתי מוקדם את הקריירה שלי, קרה מה שקרה לי בדרך לצערי הרב, והשלב הבא, דרך אגב, על מקרה אפרופו זה, עכשיו אני רוצה להגיש חנינה על הרישום הפלילי. אני לא רוצה שיהיה לי רישום, עזוב שכל המדינה יודעת, זה לא מעניין. ברישומים, אני עכשיו מבקש חנינה, מגיע לנו, בטח, פעם בחיים מגיע לכל בן אדם, או קיצור עונש, שאתה בבית סוהר, או על רישום פלילי. תודה לאל, בעשור האחרון אני עושה רק עשייה, ותודה לאל, כל הדברים הטובים, אני לא מאמין שתהיה לי בעיה. פליקס, עוד שאלה, תנסה לענות בקצרה. אם היית יכול למקד את הנקודה שהובילה להידרדרות בקריירה, או להידרדרות
והיית יכול לשנות אותה, איפה היא? מה שמעתי, הבחירה של האנשים שבחרתי בעסקים. אבל נקודה ספציפית, אתה מדבר איתי כללי. לא, הבחירה הזאת, מי המעבר... אולי שתגיד לי, אם ההוא לא היה קושר את הסוחים, איתן טאי, והיה לי את $50,000, בכלל לא הייתי נכנס, זה הנקודה שגברתי. יכול להיות, לא, הבחירה שלי באנשים בעסק הזה, בבחירה של האנשים במעבר, בין בית ירושלים, שרציתי לחזור שרק בבני יהודה, טעות מבחינתי. ופה רק את זה הייתי מתקן, לא עשיתי מעבר לזה שטויות, לעולם לא התעסקתי בעבריינות. רשמו עוד מלא דברים בתקשורת, למעשה היה לי פעם אחת רישום פלילי, זה וזהו, יש רישומים. ושאלה אחרונה, פליקס. עוד שאלה. אחרונה, שים לב. שווה בשבילך, אני שמע. אם היו עושים סדרה או סרט על פליקס חלפון. סיולי לא פעם, דרך אגב. איך היו קוראים לסדרה? עלייתו ונפילתו. או נפילתו ועלייתו, איך שאתה רוצה לקרוא לזה, זה תלוי, היה לי עלייה, נפילה, ועוד פעם עלייה, תודה לאל. ומי היה משחק? היה סרט מאוד, אני מוכן לשחק כל סרט שאתה רוצה. אתה לא תשחק, מי היה משחק? בדרך כלל מביא מישהו, מי ישחק את התפקיד הראשי? אני יודע, וואלה, יש לך את זה, אתה גם בן. אני? אוקיי, אנחנו ננסה את זה, אני אלך לאודישן. סרט מאוד מעניין, סרט דגומנטרי עשו לי. אתה לא סרט, אתה צריך להיות סדרה. סדרה, ואם אתה עושה, תעשה. קריירה ספורטיבית, נפילה לעסקים, הסתבכויות, חזרה לכדורגל. אבל החלק עם השוודי צריך לצנזר שם. היית מחליף אותי שם, אז בזמן שהיית צעיר. לאודישן הזה אני... לאודישן, כן. פליקס חלפון, היה לי תענוג, גם לי, באמת, איזה כיף, איזה בן אדם נפלא אתה. קצה המזלג, וכיף לי פה. אתה מלא בכן, בן אדם נפלא, אני מאחל לך רק אושר, רק אושר והצלחה בחיים. כולם שיהיה טוב. זה פליקס חלפון, תודה רבה שהיית. תודה רבה לך, תודה רבה לכם, זה בטוח אתה כותב.